וכולנו יודעים שהמצווה בסוכות זה ושמחת בחגיך, ושמחת לפני השם ולוקחם שבעת ימים. וניסיתי קצת להבין את ה... ללמוד על השמחה מהמקום. היום זה קל, לוקח מחשב, אתה כותב שמחה. אתה מחפש איפה מופיעה המילה שמחה בתורה. בתורה, בנביאים, בכתובים. ומצאתי דבר פלא. ממש דבר פלא, אני אומר לכם אותו עכשיו, שיש לו הרבה משמעויות. זה בלי רמקול. קרוב. ככה טוב? טוב. מצאתי דברים שיש לנו הרבה משמעויות. למשל, דבר מאוד חשוב, המילה שמחה בספר בראשית מופיעה פעם אחת ובשקר. לבן אומר ליעקב, לא ברחת, הייתי שולח אותך בשמחה, בשירים, בטוף ובכינור. זו הפעם היחידה שנופיע שמחה בבראשית, וכולנו מבינים שזו שמחה מזויפת. השמחה שנופיעה בספר שמות גם רק פעם אחת, על אהרון, אומר השם, מעיד השם על אהרון ורעכם, ושמח בליבו, והגמרא אומרת, שלזכות השמחה הזאת זכה אהרון לכהונה גדולה, לשאת על ליבו את שמות בני ישראל, כי מי שיש לו עובד כל כך חכי שמסוגל לשמוח בכך שאחיו הצעיר יהיה המנהיג של עם ישראל, זה לב מאוד נקי, מאוד טהור, מאוד... לב טהור ברא לי אלוקים, הוא ישרה לב שמחה, הוא יכול באמת... להיות כהן גדול ולהתפלל על כלל ישראל במקום אמיתי ונכון. בספר ויקרא ובמדבר יש גם כן רק פעם אחת המילה שמחה, מופיע רק פעם אחת מילה שמחה בכל אחד מהחומשים ובהקשר לבית המקדש, ובספר הדברים המילה שמחה מופיע הרבה פעמים, כמעט תמיד ביחס לשמחת בית המקדש, וביניהם השמחה של חג הסוכות. המילה שמחה גדולה לא מופיעה הרבה פעמים. בדקתי פחות מ-10 פעמים. נסו לבד להזכיר, אולי אתם איפה כתוב המילה שמחה גדולה? איפה כתוב, איפה כתובה המילה, צמד המילים שמחה גדולה? אה? מי את אסתר, אין שמחה גדולה? איפה? כי כיון הופיע שמחה גדולה, אחד. שם זה הדבר הכי, הכי פלאי, כן? על מה אתה שמח שמחה גדולה, ועל מה אתה רוצה לבקש נפשו למות. כאילו, קצוות. אבל הפעם הראשונה שמופיע שמחה גדולה, זה מופיע אצל דוד המלך. שדוד המלך מצליח לנדב את העם להקמת בית המקדש. הוא תורם שם אלפי כיכרי זהב ואלפי כיכרי כסף ונחושת וברזל וזה אלפים, וכשהעם גם מתנדב ומצטרף והוא תורם להקמת, ודוד שמח שמחה גדולה שהעם, זה הרי בית מקדש זה לא מפעל פרטי של דוד המלך, זה מפעל של עם ישראל, הוא שמח שמחה גדולה. זה הפעם הראשונה שמופיע שמחה גדולה בכל התנ״ך כולו. מאוד מתאים אגב, נכון? דוד, זה היה לילה. מחרקר בכל עוז, דוד, זה שמחה גדולה. מאוד מתאים שמיד אחר כך מופיע שמחה גדולה פעמיים על הכתרת שלמה המלך, ותיבקע הארץ לכולם. ממליכים את שלמה המלך, איזה שמחה, ותיבקע הארץ לכולם. אז הוא מופיע גם במלכים וגם בדברי הימים, שמחה גדולה. עוד אנחנו מוצאים פעמיים שמחה גדולה אצל חזקיהו, שהם חוזרים בתשובה אחרי ימי אחז, והם עושים את חג הסוכות, הייתה שמחה גדולה. ואצל יאשיהו הייתה גם כן שהוא מחזיר את העם בתשובה ויש שמחה גדולה, אנחנו מכירים שמחה של בעלי התשובה, זה שמחה גדולה. איפה אין שמחה גדולה? כצפוי שהעם מצפה בחנוכת המקדש, אין שמחה גדולה.
וכל אחד יכול להבין שזה חיסרון רציני, כן? לא לחינם, אנחנו קוראים ש... בשעה שבא שלמה ומכניס את ה... בא לפתוח את, ה... את שערי ההיכל, בית המקדש, ננעלו השערים, לא רוצים לפתוח, עד שהוא אומר, שאו שערי משכם, יעשו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד, אומרת הגמרא, רצו אחריו השערים לבלוע אותו. מה, אתה מלך הכבוד? לא, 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 מה פתאום, לא אני, השם צבאות, אמר, מה, השערים טיפשים? לא הבינו. או שהם הבינו יותר מדי טוב. איפה השמחה הגדולה? מה, במלכות שלך השמחה הגדולה זה בסדר. בחנוכת המקדש אין שמחה גדולה, זה... איך זה הדבר הזה? יש שם איזה משהו שקצת צריך תיקון? והנה זה ניכר גם בזה. וזה מופיע גם בספר נחמיה. ספר נחמיה, שם כולנו מכירים גם את ההתחלה וגם את ההמשך. ההתחלה שמה היא התחלה שכאשר קוראים את ספר התורה בראש השנה, אז אנשים בוכים, פשוט בוכים. למה הם בוכים? הם בוכים כי חלקם נושאים נשים נוכריות, חלקם חלים את השבת, מחזיקים עבדים ולא כדין. המצב לא משהו, אבל בכלל בוכים, בוכים כי אחרי שכורש מלך העולם קורא לעם ישראל, תעלו, השם אמר לי, כמה עולים? 40,000, 42,000. אז מתחיל לבנות את הבית השני, ויש להם רפיון, וגובר כל הבכי על כל השמחה. ואחר כך באים עזרא ונחמיה, ובראש השנה הם מעודדים אותם, אל תבכו, כי נכון היום להשם, חדוות השם היום זכם, לכו, אכלו, משמנים, אשתו מתקים, כי נכון. שלחו מנות ליד נכון לו. ומתהפכים באותו ראש השנה. מבכי לשמחה גדולה. אבל שם יש דבר שהוא לא מופיע בכל התנ"ך כולו, רק פעם אחת בלבד. המילה שמחה גדולה מאוד. תחפשו, תראו שאין בשום מקום רק שם. שם מופיע פעם אחת ויחידה, וכל התנ"ך כולו. המילה שמחה גדולה מאוד, מופיע שם. אם אני אמצא את זה עכשיו, זה יהיה בסדר. נראה. איפה? אבל אין לי פה, בוא תביא לנו את הספר, נראה. ויעשו כל הקהל השרים אל השם מסוכות, וישבו לו סוכות כי לא עשו מפני יהושע בן נון, וכן בני ישראל עד היום אמרו בתהי שמחה גדולה מאוד. או. רווחנו. צפתי או צפתי. כן. הכל בהרבה. כוח הצפתי. טוב. הגמרא אומרת שעל הפסוק הזה שהם עשו שמחה גדולה מאוד, אגב יש שם פסוק אחד גם כן, שמדברים על השמחה, אז כתוב שם שהשמחה הייתה כל כך גדולה, אומר לי שבפסוק אחד מופיעה המילה שמחה 5 פעמים. כי השם שמחה ושמחו אנשים והעם, כי שזה שם השמחה, הצפה של השמחה. הגמרא אומרת, על הפסוק, כי לא היה מימות יהושע בן נון, כן? כתוב יהושע בלי ו, בלי ה. אמרת לגמרא, למה כתוב יהושע בלי ה? כי יש פה איזושהי ביקורת סמויה על יהושע. מילא, אמרת לגמרא, בזמן משה לא הייתה שמחה גדולה מאוד, כי הם לא היו בארץ ישראל. והשמחה היא, אז אם עלי שחוק פינו, כן? אל תשמח ישראל על גיל בעמים,
בגלות אתה לא יכול לשמוח. אין שמחה, אז מילא משה רבנו לא שמח שמחה, אין עליו ביקורת. אבל יהושע בן נון, שזכה להיכנס לארץ ישראל, למה לא הייתה לו שמחה גדולה מאוד? תחפשו את המילה שמחה בספר יהושע, לא מופיע. לימוד רציני. כשישראל נכנסו לארץ בימי יהושע, הרבה דברים היה. שמחה לא הייתה. זה קצת משייך אותנו לחטא המרגלים. זה מסביר למה משה רבנו מתפוסס על משה, על שבט גד ושבט, שבט ראובן וגד. אומר להם, אה? חזרתם עם חטא המרגלים? הוא אומר, לא, מה פתאום? לא, לא, לא. כן, חזרתם. לא, אנחנו לא. לא במקרה הוא צעק עליהם. אתה בא לבתים אשר לא בנית, כרמים וזיתים אשר לא נטעת. קיבלת כל טוב, תגיד תודה. אין. אין. שירת הים, אין. כלום. איפה? מה קרה? אומרת הגמרא, השמחה שהייתה בימי נחמיה תיקון למה שלא היה בימי יהושע בן נון. מוסיפה הגמרא ואומרת, בזכות השמחה הגדולה מאוד שהייתה להם, הם הצליחו לבטל יצרא דעבודה זרה. וזה פשוט, למה? כולנו מכירים את הגמרא שאומרת, אין השכינה שורה, לא מתוך עצלות, ולא מתוך עצבות, ולא מתוך שחוק, ולא מתוך דברים מטילים, אלא מתוך שמחה של מצווה. אין לך מצווה, אתה יודע, אולי מיישוב בארץ ישראל, כשהם קולטים את זה. זה קרה, בהתחלה הם עלו לארץ, הם לא קולטו. כשבא עזרה ומצליח להפיח בהם רוח שמחה, והבנה של מה שהם עושים, והם זוכים להגיע לשמחה גדולה מאוד בסוכות, הם מצליחים לבטל יצרא דעבודה זרה. תתארו לעצמכם, אם רק בתובנה בלבד, בדורו של יהושע, היו זוכים להבין את גודל מה שקורה להם, קולטים את גודל המעמד של הכניסה לארץ, והיו שמחים שמחה גדולה מאוד, והיו מבטלים מאז יצרא דעבודה זרה, כל ההיסטוריה נראית אחרת. כל ההיסטוריה של בית ראשון הייתה נראית אחרת. אבל זה לא קורה אצל יהושע, ולכן נמחקה ה' משמו, אבל זה קורה אצל נחמיה, והם מצליחים לבטל יצרא דעבודה זרה. ובאמת, מאותה שעה ועד ימינו, מצב העבודה זרה העולמי הוא בירידה. היום זה כבר בדיחה עבודה זרה. בדיחה, זה רק בדיחה, זה... איך לשון הגמרא, זה מעשה אבותיהם בידיהם. זה כל המשמעות של מה של עבודה זרה. טוב, נחזור רגע אלינו עכשיו. סיפור מדהים. פשוט מדהים, אני אספר לכם אותו. אני, כשקראתי אותו פעם ראשונה, פשוט... הייתי מזועזע עד למקן נשמתי. חיפשתי מישהו שיסביר את הסיפור הזה של נחמיה. מה קרה דווקא אצל נחמיה? זכה לשמחה גדולה מאוד, ועשיתי חיפוש. יש היום פרויקט השו"ת, תחפשו, אתם מוזמנים לחפש ותמצאו מה שאני מצאתי בעצמי. מי שיסביר למה הייתה שמחה גדולה מאוד? ליל הושענא רבה. כמו עכשיו, רק לא השנה, שנת תפשין דלת. מה זה שנת תפשין דלת? לב השואה, נכון? בבית כנסת, בבודפסט, נותן יהודי דרשה, הרב טייכל. עומד לפני הקהל, והוא אומר להם, אני רוצה להסביר לכם את הסיפור של נחמיה. וזה מזעזע, תחשבו על המעמד. תשד, בודפסט.
הושענא רבה, מרתף לבית כנסת, נאספים הקהל, עומד הרב טייכטל, זה שחיבר את הספר. איך? איך? יותר חזק. אומר בעלי הבנים בשמחה לקהל, הנה הסיפור של נחמיה, הנה הסיפור. למה נחמיה זכה למה שזכה? איך הם זכו להקים את הבית השני שכתוב עליו? והרעשתי את כל הגויים, ובאו חמדת כל הגויים. גדול יהיה הבית הזה, האחרון מן הראשון, במקום הזה ייתן כבוד, ייתן שלום. איך קורה שהבית השני, למרות שאין בו ארון וקרובים, הוא זוכה לקידוש השם מסוף העולם ועד סופו? איך קורה דבר כזה? אז הוא אומר, דו לכם, עזרא ונחמיה, היו להם את כל הסיבות בעולם לבכות. כי אנחנו עבדים, ובעבדותינו אנחנו מלכים, עבדים להם למלך פרס, ואנחנו משועבדים לגויים, והמצב שלנו מצב על הפנים, ומצב בי שמצב קשה, ויש להם את הסיבות לבכות. איך עם ישראל לא עולה יחד איתם? איך יושבים סנבלת החורני, וטוביה העבד האמוני, וגשם הערבי, והם סוחבים אנשים מתוך עם ישראל לקלקלת בניין ירושלים ועם חומות ירושלים, ואיך האנשים שעולים בעצמם נגועים בנשים נוכריות ונגועים בלעסק עבדים שלא כדין ונגועים במסחר ביום השבת ועוד הרבה צרות אחרות, עשרה יוחסין, יש להם סיבות לבגות, והם מצליחים באמצעות התבוננות נכונה להגיע למצב שהם שמחים שמחה גדולה מאוד. אומר, בכוח השמחה הגדולה מאוד שמצליחים לייצר במצב הלא פשוט שלהם, בזכות זה הם מצליחים להקים את הבית. ואומר, הסדר הוא הפוך ממה שאנשים חושבים. אנשים חושבים, אני אזכה במיליון דולר, אני אשמח שמחה גדולה מאוד. אומרים לבן אדם, לא חביבי, אתה רוצה במיליון דולר, תשמח, שמחה גדולה מאוד, תזכה במיליון דולר. אתה רוצה גאולה? מה אתה אומר, תבוא הגאולה, יבוא המשיח, אני אשמח? לא חביבי, תשמח, שמחה גדולה, תבוא לך הגאולה. אם לא לך בית מקדש, הסתלק קיצר דעבודה זרה. אגב, זה מאוד, איך נקראת עבודה זרה בתורה? קראנו עכשיו בהלל, עצבים. עצביהם. למה? כי מהי העבודה של עבודה זרה? לבכות. לבכות את התמוז. והתגדדו. כי משפטם, עד שפוך דם עליהם. עבודה זרה זה לשפוך דמים, זה להצטער, זה עצבים. זה עבודה זרה. קדושה זה שמחה. במאמר מוסגר, השבוע היינו בכותל הדרומי יחד עם הרב יעל, ראש הישיבה בצפת. והיה שם הלל, של הנגינה, שמחה גדולה מאוד. וכשממש, אחרי הלל של שעה וחצי, שכל מילה אתה מרגיש אותה, וכל נהנוע בלולם זה שמחת לפני השם לוקחם, אז אומר לי הרב יעל, אתה יודע, 1,300 שנה רבים פה על הר, על הר הבית, והגיעו לאחד מיני אלף של שמחה, שכשיהודים מגיעים לבית הלל, רק לחצרות בית השם, רק לכותל הדרומי, לכותל המערבי, איזה שמחה יש. האמת זה נכון, אני פעם אחת זוכר את זה, זה היה בשבילי
חוויה מכוננת. הייתי במנחה של שבת בכותל המערבי. זה איך אבא עליו השלום היה אומר, מי שמגיע לכותל ולא רואה שכינה, צריך רופא עיניים. איך אפשר לא לראות? אתה נמצא שם בשבת, במנחה של שבת, רב עד רבין, בכותל המערבי, אתה רק יכול, חסר לך רק כנפיים בשביל לעוף. בקיצור, ראיתי שם, קלטתי שם מנחה, הרגשתי כמו שכל יהודי מרגיש, ואז מגיע להם מישהו, אומר לי, רב, אתה רוצה לחולצה שלישית? אמרתי לו, כן, כנראה. אמרתי, אז בוא עליי לאכול. בבקשה, קדימה. לוקח אותי לבית שלו, אבא, מה הוא גר ברובע המוסלמי? ואתה יוצא מהכותל, עובר שם את המחסום, נכנס לרובע המוסלמי, חשכו עיניי, כל האנשים עצבנים. כולם כועסים, כולם עצבנים, הכל מלוכלך, הכל כזה. אתה עובר מן החושך, מן האור הכי גדול לחושך הכי גדול. זה ההבדל בין אור של שמחה גדולה מאוד לבין יצר לעבודה זרה. ולכן הם מבטלים את יצר לעבודה זרה. אבל לוקח את זה הרב טייכטל ואומר את זה, אתם רוצים גאולה, עכשיו תייצרו פה בליל הושענא רבה בבודפסט. תפשין דלת, תייצרו שמחה גדולה מאוד. הוא דורש מהם. שמחה גדולה מאוד. אני לא יודע מה הקהל, איך אנשים הגיבו. אבל אין ספק שמעצמו הוא גם דרש את זה. ואם אדם לא דורש את זה מעצמו, לא דורש את זה מאחרים. אם אתם רוצים להבין איך נכתב הספר "אם אבנים שמחה", לפי דעתי, אחד המקומות להבין זה הסיפור הזה. כי באמת, בלי התכונה הזאת אי אפשר לעשות כלום. זאת בדיוק התכונה של רבי עקיבא. איתה הוא מקים 24,000 תלמידים, הוא מקים את רבי שמעון, ואת רבי מאיר, ואת רבי יהודה, ואת רבי יוסי, ואת הגמרא, ואת המשנה, ואת התלמוד, ואת הזוהר, ואת הכל. איתה, עם הכוח הזה. כי בלי זה אתה לא יכול לבנות כלום, אתה מיואש. אי אפשר לבנות גאולה בלי המבט הזה, היכולת החשיבה הזאת. אי אפשר. אי אפשר, היא לא יכולה לבוא מרים עם תופים, אם לא היה מרים ותופים במצרים, לא היו יוצאים. עם הכוח הזה, עם השמחה הגדולה מאוד שקיימת לפני שהם יוצאים ממצרים. עם זה אתה יכול לצאת ממצרים. מישהו פעם הסביר לי, לא זוכר מי זה היה, אני חייב לתודה עד היום, אבל זה פשט, פשט. מה שפשט? בזכות מה יוסף זוכה למלוך? כתוב. מה? כתוב שהוא יושב בכלא, נכון? במצרים, יורד מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, אחים שלו מוכרים אותו, נמכר לעבד, מואשם באשמה שהוא לא אשם בה, יושב בכלא במצרים, אדם כזה צריך שקית של כדורי ציפרלקסט נגד דיכאון. חייב, חייב. יש שלא מתאבד, זה נס, נכון? קם בבוקר, בתוך הכלא, רואה את צער המשקים ואת צער האופים עם עננה של עצב על פניהם. ניגש אליהם, יוסף אומר להם, מדוע פניכם רעים היום? מה קרה שאתם לא צוחקים? למה אתם לא מחייכים? למה אתם לא מאירי פנים? מה הם צריכים להגיד לו? תגיד, אתה נפלת על הראש. היינו שרים בממשלת פרעה, אנחנו בכלא, מי יודע מחר פרעה ירוף לנו את הראש, אתה מצפה מאיתנו להיות שמחים?
אתה מצפה מאיתם להיות שמחים? אומר לי יוסף, כן. בוודאי שכן, מה השאלה? ברור שכן. אז הם מתרצים לתירוץ עם החלומות שהם חלמו. אם יוסף בא אליהם בפנים האלה, זאת אומרת, מה הוא היה? שמח. אילולא זה היה המצב שלו. הוא היה מגיע לפרעה, בסדר, באופן שכלי, בחיים לא. רק בגלל המקום הרוחני הזה שלו, הוא פותר להם את החלום, מישהו בשמחה שורה עליו שכינה, כן? הלא אלוקים, ספרו עלי הלא אלוקים פתרונים, הוא פותר להם את החלום, הוא מגיע לפרעה, כשהוא מגיע לפרעה הוא מגיע בדיכאון כמו עבד, או במלכות כמו מלך. ברור שהוא מלכות. הוא בא לפרעה, הוא אומר לפרעה, אדוני המלך, יראה פרעה וישים איש חכם וכולי, מתחיל לייעץ לעצות, מי אתה? אם היה עבד מפורק עם נפש שפלה, הוא היה עומד שם כולו רועד וכולו זה, גומר את תת הפתרון, אולי אם אתה לא נותן, ונזרק החוצה לכלבים. אבל הוא עומד שם כמו מלך, מדבר איתו כמו שצריך לדבר איתו, אומר פרעה, וואלה, אתה תהיה, אין עבוד וחכם כמוך. הוא לא בא עם נפש עבד, הוא בא עם נפש מלך. מהמקום הזה צומחת גאולתם של ישראל. מהמקום הזה עומד הרב טייכטל ואומר, אם אתם רוצים להביא גאולה, שם תהיו. אז אולי הוא בעצמו פיזית לא זכה להגיע לפה, אבל הרוח שלו הגיע לארץ ישראל, והרוח שלו דרך הספר שלו רוממה רבים בעם ישראל להגיע למקום הרוחני הנכון, והמקום הרוחני הנכון שאיתו מסלקים יצרת העבודה הזרה, זה השמחה הגדולה מאוד. והמקום הרוחני הנכון שאיתו מביאים גאולה לעולם, זה המבט הזה של מרים ושל יוסף, והכוח הזה שאיתו מצליחים להקים מאפר דל, מאשפות ירים מביון, זה הכוח של רבי עקיבא ושל דוד המלך. דוד המלך שמחרקר בכל עוז, כשיש לו את כל הסיבות בעולם לבכות, אבי ואמי עזבוני, החותן שלי רודף אותי, הבן שלי מורד בי, מזמור לדוד, בבורחו מפני אבשלום בנו, כולכם מכירים את הגמרא שואלת, מזמור לדוד? קינה לדוד מבעלה. מזמור לדוד, אמרת הגמרא כן, אמר דוד מזמור. אמר מזל שהבן שלי מורד בי ולא איזה עבד וממזר, שאם היה מורד בי עבד וממזר היה ממלא את, את ירושלים בדמים. כמו שכידוע, יש מרידות שהן מהפכה הצרפתית, עורפים ראשים. אז ברוך השם שזה לא אחד כזה, זה הבן שלי שיש לו טיפה אנושיות, יותר מטיפה אנושיות, וזה מהפכה שאומרת בלי שפיכות דמים. אז זהו, אומר דוד המלך מזמור, נו באמת, יש לו את כל הסיבות בעולם לקרוע בגדים, ולשים אפר על ראשו, ולא יודע מה לעשות, ולהצטער, והוא בוחר לומר מזמור. אברכה את השם בכל עת, תמיתי אותו בפי. הוא בוחר לברך, תמיד להסתכל על המציאות, ומזה נבנית מלכות בית דוד. ואם אנחנו רוצים להביא גאולה לעולם, בדור שלנו, אנחנו צריכים להידבק, להמשיך את הדרך של נחמיה, ולא את הדרך של, לא הדרך של עולי הבית הראשון. כי בכוח הזה מסלקים כל העמלק. בכוח הזה של השמחה,
כששמחתם לפני השם הולכיכם, דוחים את כל הרוחות הרעות. כך גמרא אומרת. מנענע לארבע רוחות השמיים, למעלה למטה, כי בכוח השמחה הזאת אתה מרחיק את כל הרוחות הרעות. זה העוצמה של השמחה. שמסלק את כל המרין בשין, וזה העניין של שנה רבה. שאתה אומר, אני בכוח השמחה, יסלק את כל הקליפות, את כל הקליפין בישין, את כל המחיצה של ברזל שמפסקת בין ישראל לאיבים שבשמיים, את כולה אני מסלק במבט הזה. אז באמת, מה הסוד? איך מגיע בשמחה גדולה מאוד? אז אם אנחנו זוכרים את הסיפור של רבי עקיבא עם השועלים, הוא אומר להם, אני עכשיו רואה את הילדים המשחקים ברחובותיה. עכשיו אני רואה אותם. נכון שזה... הוא חווה את הילדים המשחקים ברחובותיה, הוא אומר, אם זה אחר... אז אני כבר עכשיו, כמו שמי שבנה את הבית הזה, את הישיבה היפה הזאת, בזכות רבי ישיבה שמצאים פה. תחשבו על הבית הזה. מי שבנה אותו, לפני שבנה אותו, ראה אותו בעיני רוחו. ראה אותו, דימה אותו, שיפר אותו, שיפץ אותו, והיה לו את הכוח להקים אותו, לאסוף כסף, לבנות, לזה, לתכנן, אבל אם אתה לא רואה אותו לפני כן בעיני רוחך, אתה לא יכול ללמוד אותו. אין לך את הכוח, את המנוע, את היכולת לעמוד בכל הקשיים, עד שאתה בונה אותו. אתה עושה אותו כשאתה רואה אותו בעיני רוחך. אתה רואה אותו, אתה רואה את הילדים משחקים ברחובותיה. אתה יכול להקים 24,000 תלמידים. נכשל, עוד 5 תלמידים. ככה, כך רבי עקיבא עשה את העבודה שלו, ואני חושב שכל זה גם הוראה בשבילנו. יש הרבה אפשרות להסתכל על החיים. אפשר הרבה שגיד, אוי, כן? להענח על כל שברון מותניים. מה קרה בבחירות, מה יהיה ביבי, מה יהיה בני גנץ, מה יהיה בקואליציה, אופוזיציה. נתחיל לבכות ונתחיל לשמוח שמחה גדולה מאוד. בכוח השמחה הגדולה מאוד יהיה רצון שנזכה באמת לסלק את כל המראין בשין, כל הקליפין, כל הקשיים, כל המעכבים, ולהגיע לגאולה שלמה במהרה, אמן ואמן. מי אמר שהם רוצים? אנחנו רוצים שהרב ייתן ברכה לכל מי שישתתף, לכל מי שלומד, בלילה הקדוש הזה, גם הרב בבקשה. אתם רוצים ברכה? בוודאי. טוב. אז הנוהל הוא שאנחנו נגייס פה את אברהם אבינו. כתוב אצל אברהם אבינו, לברכה בברכיך. מבטיח השם לאברהם שכל מי שמברך יהודי, השם יברך אותו, נכון? אז כל אחד פה ישים שתי ידיים לראש חברו. אברהם, בוא. ולהגיד, נו, כולם, מי שברך, אבותינו, הקדושים והטהורים, אברהם, יצחק ויעקב. נו, תמשיכו, משה. נו, תברכו. רצון שתקיים בך הרב ואני אברכם והברכה מברכך שמה שבורכת בכפל כפליים בך ולבני משפחתך ולתלמידיך ולכל השם בך
ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יברך את כל המברכים ויקיים בהם, והברכה לברכך, שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם בכל מיני מטר, יברך את הרב, את התלמידים, את הישיבה, שיזכה להגדיל תורה ולהדירה, להסתכל על המציאות בעיניים של אבותינו ורבותינו הקדושים, בשמחה גדולה, באמונה גדולה, בעוצמה גדולה, ויבנו מתוך כך עניין עולם, וכן יהי רצון ולומר אמן. רבי יחיא.